הקבוצה של שיעור א', אני יודע שיש שיעור עכשיו. ותגידו להם כיתה 13, כי הרבה אנשים בדרך שאלו אותי איפה זה. כיתה 13, בסדר. טוב, אשריכם. שלמוד יהיה לרפואת הרב שרביט, דיברתי איתו. מרגיש לו משהו? יש לו קורונה. יש לו את כל התסמינים. הוא עשה בדיקה כי הוא הרגיש את כל התסמינים. הסיפור. אתה יכול להצליח בידוד? אה? לא משנה, אתה יגיד למה להתקיים את זה לא פה. אני לא יודע אם צריך בידוד, אבל... בדיוק, זה יכול להיות. הניילון הזה, אתה רואה בגלל זה, אני ככה, שומע? שתי מטר. בסדר? לא, זה, הניילונים האלה זה לא מצחיק, אבל כבר יצא לי במהלך השנה האחרונה לדבר עם אנשים מאחורי חולי קורונה, זה באמת עוזר. זה לא מצחיק הדבר הזה. כן? לימוד יהיה לרפואתו בעזרת השם. וליורצייט של החפץ חיים, רבי ישראל מאיר הכהן מראדין, בעל שמירת הלשון, החפץ חיים. הוא היה חזק מאוד בנושא של לא לגזול. אתם יודעים, החפץ חיים, היה לו חנות, היה לו חנות שבו הוא מכר דברים. וכל שבוע אשתו הייתה מנהלת החנות והוא היה בא לעזור לה, חפץ חיים. אז כל פעם שבוע הוא אמר לה, תנקי את המשקולות, שזה לא יהיה. והוא אמר לה, תמיד תעשי את זה לחובתך. תוסיפי עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. ואז היא אמרה לו, כן, אבל אם כל פעם אני אוסיף עוד במשקל, קצת זה לא נורא. אבל חצי קילו ומאה גרם פה וזה שם, זה יהיה הרבה כסף. בסוף הוא כל כך פחד, סגר את החנות. פחד שהוא יגזול מישהו בעולם האמת. מי לא קיבל דפים? בסדר, אז תבינו מי זה, שנתחיל טיפה להבין מי זה החפץ חיים. ענק שבענקים. כל ערב היה אוסף חשבון נפש בגג הביתו בין 12 ל-2 בלילה. והיה פעם אחת מישהו ששמע, אז הוא שמע בזה, הוא אמר, ישראל מאיר הכהן מראדין, מה יש לך להגיד, למה עשית ככה, למה עשית ככה? הוא היה עושה לעצמו משפט של עולם האמת, כל לילה. זה משהו שהוא בלתי נתפס. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כתב עשרות ספרים בכל התחומים, באגדה, בהלכה, בקיש, ספורסקי, ראשונים, קבלה, זה. עשה את כל החיבור של המשנה ברורה. אין, זה חיבור בלתי נתפס. אולי החיבור בידיעה, החיבור הכי גדול על השולחן ערוך. אין, אני לא מכיר אף ישיבה ספרדית שלא לומד הלכה עם משנה ברורה. לא מכיר כזה דבר. אבל זה אשכנזי, זה רדי, זה פוליטי, זה לא משנה. כולם מבינים שחפץ חיים. לפני שהוא פרסם את המשנה ברורה, עבר על כל החומר 25 פעם. לפני שהוא פרסם. 25 פעם לעבור על כל המשנה ברורה. תחשבו מה זה לפני שפרסם לאוויר העולם. בואו תקחו קצת. הנה, אני אביר. שימו שם. הנה, יש שם. אתה תשים ככה שם. בסדר גמור. טוב, ידידי היקרים, אז אנחנו נתחיל. רגע, הקלטה התחילה? הקלטה התחילה? אנחנו באוויר? סבבה. טוב, ידידי היקרים, האם מותר לנסוע לישיבה או לקברות צדיקים לפני תפילה? כן, אנשים פה רוצים מה לעשות? להגיע בזמן לישיבה? או רוצים לעשות טיול? עכשיו שם מדפים. רוצים לנסוע לרשב"י, לעשות איזה תפילה נלהבת. אפשר לנסוע לפני תפילה, לקום ככה, חבר'ה, 4-5 לפנות בוקר, להריץ תפילה שם בקברו של הרמב״ם, או רבי יהודה ברבי אילאי. ככה, אפשר או אסור? חבר'ה, כשאתם מתפללים, מה הלבוש המינימלי שמותר בתפילה? שמותר בברכות? חוף הים.
אוהבים קרמה, לקחת את הבקבוק או את המתיח, ואתה רואה אנשים באים ולוקחים את הבקבוק ואת המתיח, וחלקם העליון לא מחוסה. במקרה הטוב הם שמים איזה כיפה. מותר או אסור? אסור. אתם הולכים להיות מופתעים, חבר'ה. הולכים להיות מופתעים. חבר'ה, יוצאים החבר'ה אחרי עלות השחר. מותר לשתות שוקו בדרך? ככה ביציאה. אז אנחנו נחלק את השיעור שלנו לארבע חלקים קצרים. חלק ראשון יעסוק בעניין של נסיעה לפני תפילה. חלק שני נדבר על אכילה לפני תפילה. חלק שלישי, איך אני צריך להיות מוכן לתפילה ולברכת המזון. חלק רביעי ואחרון נדבר על תפילה מחוץ למבנה. תפילה במקום פתוח, מותר, אסור, שחור, לבן, כל זאת ועוד בשיעור שלפנינו. אני מתרגש. טוב, בואו נתחיל. אז לגבי נסיעה לפני תפילה, אני רוצה לשאול אתכם שאלה פשוטה. אדם רוצה לנסוע מירושלים לטבריה. למה? קברות צדיקים. הוא רוצה קרמה, עבודת השם. יפה מאוד, הוא רוצה שמה. הוא יודע שאם הוא יצא באיחור, הוא ייתקע בפקקי הדרכים. היום גם יש לנו עימותים עם רבי ווייז. אומר לך איזה שעות וזה, ככה הנסיעה הבאה. מעדכן אותך, אתה לגמרי יודע בדיוק מה קורה להם. כן, בדקתי, צריך מחר לנסוע לירושלים. בדקתי, הוא שואל אותי מחר, עוד חודש, עוד שבוע, זה, כן, ממתין אותך שעות. אני אומר לכם, זה כאילו אתה מרגיש דני רופ. כן, והחזאי של המחר, הוא יודע הכל. הסתבך עבור היה, שהוא מתבלבל. אבל בעיקרון הוא יודע, רבי ווייז. אז אתה רואה, אתה עושה ווייז ואתה אומר את זה, רגע, אני אתקע בפקקים, אין בעיה. אני יוצא עכשיו 5:00 כדי להגיע ליד ב7:00, שם אני אתן תפילה ככה עד 8:00, ואז אני אוכל להתחיל את היום וכו'. מותר לעשות את זה? או אסור? אתה אומר לפני עלות השחר מותר. שומע? אני אומר בוא נהיה ב... לא, אני שומע את מה שאומר לנו רבי יעקב. שומע? אני לא מותר. מותר לצאת. ואם אני רוצה כדי לתפוס את הזריחה ככה לתת צילומים? בזריחה. מותר או אסור? בשביל לתפוס צילומים בזריחה, חבר'ה, זו שאלה שנשאלתי עליהם. זה בשביל להתפלל, אתה אומר. אתה אומר, להתפלל זה צורך רוחני. להרביץ צילומים בזריחה זה לא צילומים, זה לא צורך רוחני. זה צורך לפעמים בעירת שמיים. למכור את התמונות. כן, ראה, זה אולי הצורך. או תחביב. אני אתן דוגמה נוספת. אני יודע שהחבר'ה פה טורפים על הישיבה, חולים עליה. אז מה אומרים? הרב, מוצ"ש קצת מאוחר וזה, אין לי אוטובוסים. אני קם 5:00 כדי להגיע פה לישיבה. וואלה, 7:00 מרביץ תפילה. מרביץ תפילה, יום ראשון שבת ראשי, מי מגיע ב3:00? אנחנו מרביצים בבוקר. 7:00-8:00 ככה מרביץ. או למשל, הלך לעשות מצוות כיבוד הורי. בסדר, רוצה. אבא אומר לו, תשמע, אני יכול לקחת אותך טרמפ, אבל מסתדר לך עם השעות, 7:00 אתה פה בישיבה. אבל אני יוצא עכשיו מחוץ לכוכב יעקב. אנחנו יוצאים בבוקר מאיפה? מנתניה, מירושלים, מכלום שנה. מותר או אסור לנסוע לפני תפילה? תן לו את הדף. חבר'ה, אדם רוצה לנסוע לציון של רשב"י הקדוש. כמה פעמים בחיי עשיתי את זה? ככה, בא לפנות בוקר ככה, מה שנקרא. מותר או אסור? ואם כבר התחיל הזריחה, גם מותר? חבר'ה, מותר או אסור? אז הבן אדם אומר לך, תשמע, הרב, תפילה שלי בכותל זה לא דומה לתפילה אחרת. זה ליגה אחרת, זה רמה רוחנית אחרת. מותר או אסור? חבר'ה, שימו לב, פוסק השולחן ערוך במקור מספר אחת, מתחתי אתכם יותר מדי, אסור לו להתעסק בצרכיו ללך לדרך עד שיתפלל 18. כדאי לחקוק את ההלכה הזאת
הדק ליטב היטב הדק. אומר לנו השולחן ערוך, אסור לצאת לדרך לפני שאתה מתפלל 18, שכמה ברכות יש בה? 19. כן? אסור, למה? למה זה ככה רבותיי? כי הרעיון הוא שאתה צריך להתעסק קודם כל בצרכים של הקדוש ברוך הוא, לא בצרכים שלך. איך אתה יוצא לדרך לפני תפילה? זה דבר שמוזר. איזה שם מדובר? או, בשביל זה הבאתי לכם את סעיף א' במקור 2. ממתי אפשר להתפלל בדיעבד? אומר לנו שולחן ערוך, זמן תפילת השחר, מצוותה שתתחיל עם הנץ, זריחה, ואם יתפלל משעלה עמוד השחר, יצא. בדיעבד בן אדם שיתפלל ממתי? מעלות השחר, יצא. כמה שמלן, כמו שאמרו פה החבר'ה, נכון? מי שיוצא לפני עלות השחר, אין שום בעיה לצאת מחוץ לעיר. כל האיסור מאיפה מתחיל? לא שמעת דף. ממתי הוא מתחיל, חבר'ה? לא, האיסור מתחיל מעלות השחר. מה הפער בין עץ החמה לעלות השחר? בין 72 דקות ל-90 דקות. עלות השחר זה לפני הנץ, מה שנקרא הזריחה. ידידיי היקרים, אז היתר ראשון שמצאנו לצאת לפני תפילה, באיזה מקרה? זה רק אם בן אדם יוצא לפני עלות השחר. כמה זה עלות השחר היום? בדקתי הבוקר את הנץ, הנץ 6:13 דקות. קחו 72 דקות אחורה, כמה אנחנו מגיעים? 5! אם התנעת את הרכב לפני 5, מותר. אחרי 5, ניפגש בעולם האמת. ככה זה יוצא! כן, ככה זה יוצא לפי ה... ככה זה יוצא לפי ההלכה. אבל... לא צריך לעצור בצד. יפה, הערה נכונה. אם אתה בדרך, לא צריך לעצור בצד. יש לכם שם דפים? אם אתה בדרך, לא צריך. עכשיו, אני רוצה לדייק אתר 2. בסדר, חבר'ה? עד כאן זה מובן, נכון? בצורה פשוטה, אסור לנסוע לפני תפילה. אבל, אתר ראשון, זה אם יצאתי לפני עלות השחר, מותר. אתר שני, רבותיי, אם אתם דייקים בלשון שולחן ערוך, אסור להתעסק בצרכיו. חבר'ה, תפילה בת כותל זה צרכיו? זה צרכיו של מי? של הקדוש ברוך הוא. תפילה ברשב"י זה צרכיו? לא, זה צרכי מי? צרכי הקדוש ברוך הוא. לכן, אם בן אדם התפילה שלו תעשה מתוך רוממות יתורה, אומרים הפוסקים, זה נחשב צורכי מצווה, וזה מותר. לכן, אבי, אם אתה רוצה לישוע מבית שען לכותל, ואתה רוצה לנסוע, וגם אם נסעת כבר אחרי עלות השחר, זה מותר. למה? כי אתה יודע שהתפילה שלך בכותל, עם היונים שם של הכותל ועם הזה, זה כבר יהיה תפילה אחרת. היתר נאמבר 2. היתר שלישי, רבותיי, שימו לב, זה היתר של שעת הדחק. מי אומר את זה? המשנה ברורה, במקור 4. אומר לנו המשנה ברורה, ואם רגילים למכור בבוקר השכם קודם התפילה ולא ימצא לקנות, זה מה שאמרנו על צורכי שמיים, שאם אתה לא תמצא ביום שישי בבוקר, לא תמצא אוכל, יוכל מה לעשות? יקנה ואחר כך יתפלל. בסדר? זה דבר ראשון. דבר נוסף, רבותיי, שימו לב, עד מקור 5, עד שיתפלל, ואפילו אם במקום שבו יהיה יכול גם כן להתפלל עם הציבור בזמנו, אף על פי כן אסור. דהליכה בכלל עושה צרכיו. אך כל זה שלא בשעת הדחק. אבל מפורש במשנה ברורה שברגעים אלו היורצייט שלו, 88 שנה, כפתה לדלול. חבר'ה, זה הזמן להתרגש, זה היורצייט שלו, כן? הוא נפטר בגיל 94. חבר'ה, לבן אדם כמו החפץ חיים. לפני 88 שנה להיפטר בגיל 94, זה כמו שבן אדם נפטר היום בגיל 112. איך זה יכול להיות? מי האיש החפץ חיים? אוהב ימים לראות טוב. נצור לשלך מראו, שפתיך מדבר ממה? מה שנקרא בעברית, נאה דורש ונאה מקיים. אני ערכתי בביתי בן אדם שראה את החפץ חיים. איזה סבא זקן שביקשו לי את הרך טוב. אולי אני ראה את החפץ חיים. אמרתי לו, אתה? תה, מה זה? הוא אמר לי, תדע לך. שהחפץ חיים היה דברן גדול, הוא לא דיבר על המאדים, הוא דיבר על מה? העניין של העולם הזה, רק מה היתרות של חפץ חיים? הוא ידע מה לדבר. כן, הוא כתב בכל זאת ההלכות.
הוא ידע מה? הוא ידע הלכות שמירת הלשון. אבל חבר'ה, מפה אנחנו רואים שזה עובד. הסגולה, אנשים מחפשים סגולה לאריכות ימים. מה אתם רואים? נצור לשונך מהשמירת הלשון, הסגולה הכי טובה. לכן החפץ חיים זכה מתי? באיזה גיל? 94. חבר'ה, אני פעם ראיתי פרוספקט של כל האחרונים. הסתכלתי, כל האחרונים, נגידו. הסתכלתי, מי האיש עם הכי הרבה שנים? מי זה היה? החפץ חיים. הורבן מכל הדורות. איך זה יכול להיות? התשובה, כבר הבנתם. מי ששומר פי בלשונו, שומר מצרות נפשו. אז אתה רוצה להישאר בעולם? אה? נראה לי, כולנו רוצים. למה? כדי להרוויח עוד מצוות. אה? חס וחלילה, אוי ואבוי. מה פתאום? שם ירחם. השתגעת? כן, זה כמו לברך בן אדם בגיל 118, עד 120. הוא נכנס לדיכאון. מה עד 120? חברים, זה עוד שנייה נגמר. כן, אז זה לא הזמן. בקיצור, לענייננו, יש לנו את שעת הדחק. שעת הדחק מותר. ראיתי בפסקי תשובות. שהוא כותב שבשעת הדחק זה לדוגמה, אם בן אדם יוצא והוא יודע שהוא ילחת בפקקים והוא רוצה להגיע לעבודה. אז אם אתה כל הזמן תיסע ואתה רוצה להגיע לעבודה ויש לך שם תפילה באזור העבודה, מותר לך לצאת ומה לעשות ולהתפלל במקום העבודה. ככה גם ראיתי שכותב ערוך השולחן. הוא אומר שזה אפילו פרנסה, הביתה זה צורכי מצווה. למה? כי מה הוא אומר? הוא אומר שאם בן אדם מביא פרנסה לאשתו ולזרו, הוא עושה צדקה בכל עת, כמו שהגמרא אומרת. עושה צדקה בכל עת, איזו? זה שמביא פרנסה לבני ביתו. שמעתם חבר'ה? אתה מביא פרנסה? זה לא דבר פשוט. יש כאלה שלא מביאים פרנסה הביתה. זה לא דבר פשוט. אני יכול להגיד לכם... האמת, אשתי עושה לי את העבודה הטובה בעניין הזה. כל זמן אני מזכירה, כשהילדים רוצים כסף, תראו לכם, אבא עובד קשה. זה, עובד פרנסה. אני אומר להם, ארוך השולחן, זה מצווה. כן, סתם, לא, זה לא, זה, בסדר? אבל הרעיון הוא, שתדעו לכם, שזה דבר גדול. זה לא דבר פשוט. היום בדור המבולבל שלנו, זה, כן, בכתובה צריך לשנות. אזונך, הפרנסך, אזונך, הפרנסך, כן, היא מפרנסת אותו, היא וזה, זה הדור המשוגע שלנו, כן? מכל זה גדול, אבל זה לא ככה כתוב בכתובה. בכתובה מי מתחייב למי? הגבר לאישה, אזונך, הפרנסך, לא אזונך, הפרנסך, לא כתוב את זה. כן, צריך לשים לב לדברים האלה. אבל ענייננו, הבנו שפרנסה זה דבר מצווה. כמובן, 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 אומרת הגמרא בברכות דף י' ד', שמי שמסדר את הדברים ולא מסתמך על היתרים שאמרנו, הקדוש ברוך הוא יעשה לו חפציו. ככה אומרת הגמרא בברכות דף י' ד' עמוד א'. אבל מי שמכן יש לו על מי לסמוך. נסכם, מה הם שלושת היתרים שלנו כדי לצאת מחוץ לעיר לפני תפילה? צריך לקום לפני השחר. יפה, יציאה לפני עלות השחר. היתר ראשון, היתר שני? צורכי מצווה. יפה, תן לי דוגמאות של צורכי מצווה. יפה, תפילה בכותל, רשבי וכו'. ודוגמה שלישית, פרנסה. אם אין לי את שלושת היתרים האלה, מותר לצאת לפני תפילה מהעיר? לא. לא, אלא צריך לדאוג למניין. עכשיו, דבר מאוד מאוד חשוב, מהם התנאים כדי לצאת לפי מה שאמרנו שמותר, צריך לעשות קצת תנאים. אחד, אומר לנו המשנה ברורה במקור 6, שימו לב למשנה ברורה במקור 6, אומר לנו המשנה ברורה להתעסק, חבר'ה, שימו לב, וקודם אור הבוקר מותר לעשות מלאכה כמו שאמרנו, וכתב האליה רבה שמכל מקום אין לעשות שום עניין עד שיברך סדר ברכות. רבותיי, לפני שאתה יוצא מהעיר צריך להגיד ברכות השחר וברכות התורה לפני שאתה יוצא. זאת אומרת, נכון שמותר לי לעשות אביב את התפילה איפה? בכותל. מותר לי לצאת. אבל את כל העניין של ברכות השחר וברכות התורה, איפה אתה עושה אותם? זה אתה עושה לפני, בבית. ככה ראיתי שכתב ההלכה ברורה, הרב דוד יוסף, בנו של הרב עובדיה, גם כן הביא את זה. כן, זה דבר חשוב. עכשיו, ראיתי, שמעתם על הספר פסקי תשובות? מי זה פסקי תשובות? חכם אשכנזי, חסיד, הרב רבינוביץ'. הוא כותב, הוא מוסיף שלא רק צריך ברכות השחר, לא רק ברכות התורה,
אלא צריך גם לפני שאתה יוצא לקרוא קריאת שמע. למה הוא אומר את זה? שני טעמים בדבר. אחד, כי קריאת שמע היא... יפה מאוד, קודם כל קריאת שמע היא דאורייתא, זה דבר ראשון. דאורייתא, אז מה, אתה עכשיו נוסע ולא עושה דאורייתא? זה דבר ראשון. דבר שני, בסדר, דניאל, דבר שני, לא רק דאורייתא, אלא הוא אומר שמה זה, מה המשמעות של קריאת שמע? חבר'ה, למה אנחנו קוראים קריאת שמע? כדי לקבל עלינו עול מלכות שמיים. חיפשתי עוד פוסקים ספרדים שכותבים את זה, לא מצאתי. חבר'ה, מי ימצא את זה? אתם. הנה, אני אתן לכם תפקיד. למצוא פוסקים ספרדים שאומרים שצריך לקרוא קריאת שמע לפני נסיעה מותרת מחוץ לעיר. כמו למשל אתה נוסע לכותל, כמו למשל אתה נוסע לעבודה. אבל מה שמוסכם על כל הפוסקים, שברכות השחר, ברכות התורה, מה אנחנו עושים? אנחנו מברכים לפני. וכל המוסיף קריאת שמע, תבוא לברכה. אבל זה לא חובה. בסדר? עד כאן רות. המואביה. מאיזה זמן צריך לברך ברכות השחר? יפה, לכאורה הסברה אומרת מעלות השחר. וראיתי שהרבה אחרונים כותבים מחצי שעה לפני עלות השחר. אמרנו, מתי עלות השחר היום? הנץ, 6:13, זאת אומרת, עלות השחר זה ב-5. מ-4:30 אתה הולך לצאת, תגיד ברכות השחר וברכות התורה. אם לא, איפה תגיד אותה? תגיד אותם ב... בכותל, בעבודה וכו'. עד כאן זה מובן, חבר'ה? יש שאלות, טענות, בעיות? כן. אמרת שלכל צור חזר לצאת לפני עלות השחר, נכון? נכון. אז איך אתה אומר לפני עלות השחר? מודה אני. אין בעיה, אתה קם בבוקר, קמת, אמרת מודה אני, אין בזה שום איסור. תגיד מודה אני, לא אמרתי שום ברכה. ברכות השחר זה מחצי שעה לפני עלות השחר. מחצי שעה אפשר להגיד ברכות השחר. אז זה לא תוקע כאילו, אחרי עלות השחר אמרנו שהוא צריך לצאת לפני, אז... אין בעיה, אתה יוצא. האור הראשון זה עלות השחר. אין לי בעיה שתצא, אתה מותר לך לצאת לפני ואתה יכול להמשיך בנסיעה. לא צריך לעצור. נו, בסדר. גם בשביל קריאת שמע, לא צריך לעצור. אלא אם כן, אתה עובר כבר את ה... את הזריחה. לא בזריחה, זה קריאת שמע, זה... כן, צריך להגיד קריאת שמע. זה מצווה מן המובחר, בתפילה בנר. כן. אבל לא חייבים, זה לא חובה. כן, מתי שאתה קם, תגיד מודה אני, תמשיך הלאה. אתה רוצה להגיד ברכות השחר? רק אם זה חצי שעה לפני. אם קמת ב-4 בבוקר, אתה אומר ברכות השחר? לא. סבבה? למה לא? למה לא? כי החיוב של ברכות השחר זה רק מהשחר. או קרוב לשחר, מושק לשחר. מחצי שעה לפני. בסדר? מובן? נכון, בדיוק. הערה נכונה. נסעת ביתר בהתחלה, אתה לא צריך לעצור בשביל ברכות השחר. כשתגיע למקום, תסדר את הכל בצורה מסודרת. זה גם נכון להצבה הציוני, שאתם תעשו שמירות בלילה וזה כל מיני כאלה דברים. אני תמיד אומר לאנשים, תסדרו את כל הברכות בתפילה. עכשיו פתאום מתפלל וזה כל מיני כאלה דברים. שואלים אותי הרב, מתי לעשות ברכות השחר? אם אתה הולך לדבר דברי תורה, שזה כמובן פה כל החבר'ה, דברי תורה בשמירות וזה, זה בטוח. גם אם זה בית שמיים, אז צריך מה לעשות? להגיד ברכות התורה לפני. אבל אם לא אמרת דברי תורה, אז מתי אתה עושה? סדרו את כל הדברים על התפילה. למה? כדי שזה יהיה מסודר. שלא תשכח, לא זה וכו'. מותר לפרק, לא אמרתי שאסור. אבל הכי טוב מבחינת כוונה לסדר את הדברים. סבבה? יפה מאוד. חבר'ה, האם מותר לאכול לפני תפילה? אני זוכר, יצאנו כמה חבר'ה, יצאנו לטיול, האמת יצאנו לפני עלות השחר, למרות שאז לא הכרתי את ההלכה אני חושב, אבל יצאנו לפני עלות השחר, ואז אחד החבר'ה, סליחה על הגירוי חבר'ה, פותח עוגיות משהו ככה, זה והכל, ואתה עכשיו בשיא התאווה, האם מותר לאכול עוגיות? או שוקו יוטבטה ככה, להתפנק לפני קודם התפילה. לא התפללת, מתי אתה מתפלל? שמה, בנק, בכותל. האם מותר עכשיו בנסיעה ככה להתפנק?
לפנק את החבר'ה. הרב, אפשר לאכול עוגיה בשביל שהתפילה שלך תהיה, אבל נכון? אוי, כולם מכירים את זה, יאללה. תוקפים על הדבר, הרב, הרב. רק רב נוח של מייקל, אבל אתה צודק. רגע, שנייה, חבר'ה. אז קודם כל צריך לדעת שלהלכה הפשוטה אסור לאכול עוגיות או שוקו לפני תפילה. זה הלכה פשוטה. אלא אם כן אתה ילד קטן. ילד קטן כותב המשנה ברורה מפורש שאין לו עינוי. אבל לא אוכלים אבל. הוא לא צריך מה? הוא לא עינוי. חב"ד זה כבר סיפור אחר. אבל אין לך, אין לענות אותם. כן, תסתכלו. המשנה ברורה כותב בשבע. אגב, זה גם לפני קידוש לפני בשבת. הם לא צריכים קידוש. תראו בשבע, מה כתוב? בחנך להתפלל 18 בבוקר מכל מקום רשאי ליתן להם. מי זה להם? לילדים קטנים לאכול קודם תפילת שחרית ואסור לענותה. חבר'ה, אצל קטן זה לא, אני לפעמים אתה מנסה למה למתוח את הילדים שלי. ואני רואה למשל את הבת שלי, באמת, צדיקה וזה, ומאמת אותי. אני קצת דבר איתה ככה על בשר וחלב. מה, אבא, שכחת? מה שכחת? איזה? זה בשר וחלב, אבל את לא זוכרת לפני שתי אחת מרק. איך את עכשיו אוכלת עוגיה חלבית? מה, כאילו איזה? אמרתי, אבא, שכחתי? כן? אבל אל תדאגו, אתה בדעת בית יוסף, לא שוכח. בקיצור, אבל את זה, אתה רואה את שרת, ואז אני מבין את מה שכתוב פה. היא לא בת מצווה. ומעיקר הדין, מה צריך לה, מעיקר הדין, אסור לענות. ילד קטן, אם אתה אומר לו, אל תאכל, אל תזה, הוא בעולמות עליונים. אבל אנשים בוגרים כמוכם, מסוגלים להתגבר. מסוגלים לכפוף את היצר. אז תאכל את העוגיה אחרי תפילה, מה קרה? כן, יהושע. אבל מה קרה אם מישהו צריך לוקח תרופות לפני התפילה? אין שום בעיה לקחת תרופות לפני התפילה. אפילו שיש להם טעם? אפילו שיש להם טעם. למה? כי אתה לא עושה את זה מתענוג. זה גם לא נחשב צרכיך, זה נחשב צורך הגוף. אתה לא עושה את זה לתענוג שלך. לכן, אם צריך לקחת תרופות לפני תפילה, אין שום בעיה. אם צריך לאכול לפני התרופות, גם כן מותר. מותר לאכול, כי אתה לא... כי מה אמרנו? מה היסוד? מה אסור לעשות? את הצרכים שלנו, אבל אם אני לא עושה את זה לצרכים שלנו, זה מותר. אבל זה כן, כי זה... אני מכיר רב גדול, שכל בוקר מכין לעצמו קנקן לימון, והוא ככה מכין את ה... את השיעור, הוא נותן שיעור בדף היומי, קנקן לימון וככה הוא שותק, זה רק מבחינה בריאותית, הוא לא אוהב את זה. מבחינה בריאותית, הלימון, תדעו לכם, מנקה את הגוף וזה, זה אחד הדברים הכי טובים. אני זוכר שאשתי הייתה בהיריון עם אחת הבנות, גילו לה צ'יסטה, אתם יודעים, מסתכלים ככה ברנטגן וזה, גילו לה צ'יסטה באברי רוויה של הבת. והתחילו להלחיץ אותנו, הטיסו אותנו לשערי צדק וזה, ואתה מתחיל לאכול סרטים. אתה לא רוצה לפתוח את החיים של בת שאחד מהאיברים שלה לא עובד. יש לה שני איברים שהיא יכולה על ידי זה להוליד, ואחד לא תקין. זה היה מזעזע. אז חמי, אני זוכר, קרא בכל מיני ספרים, אמרו בדיוק על הדבר הזה. תשתי לימון. מה זה? אני אומר, ערימת לימונים הבאתי לשתי. ככה, כל הזה במשך שלושה חודשים, רק לימון, לימון, לימון. אתם לא תאמינו. עשינו מיד אחרי הלידה, לקחו אותנו טיפ, עשינו אותם שערי צדק, עשו לרנטגן, כל הצ'יסטה נעלמה. יאללה, עשינו איזה סעודת תודעה, אני זוכר עכשיו פה, בחדר אוכל וזה, דווקא פינה כמו. קיצור, בקיצור, אבל זה היה פשוט, אתה מבין, שיש דברים בטבע שמה עושים? מתקנים. אז אם זה בשביל בריאות, אין מה? אין בעיה. אני אראה לך את ארוחת בוקר. או. אז קודם כל, חבר'ה, קפה, תה ככה בשביל להתעורר, מותר. מים, מותר. לא יותר. אם בן אדם יכול בלי, עדיף שלא. אבל אני אומר מותר, שמת לב מה אני אומר? קפה, תה וכולי, רק יש כאלה שאתה אומר, לא יכולים לפתוח את היום. קפה עם סוכר גם? גם עם סוכר בימינו גם כן מותר. מותר קפה, תה. אבל שימו לב, מתי מותר לך לאכול ולשתות למרות שכבר עלה עלות השחר? מתי כן מותר לאכול ולשתות? אז תסתכלו מה אומר לנו המשנה ברורה, ואני מתרגש כי אנחנו עוד שנייה מתקרבים ליורצייט של 88 שנה, זה עוד שנייה מגיע, זה יומן. אני מתרגש.
כתבו האחרונים, אומר המשנה ברורה, כתבתי, אתם רואים מה זה? חטא נקודאי, הכוונה היא זה אני, חגי רפק. חכמי הקבלה ששורשם בזוהר, הם כתבו האחרונים, שאפילו, אני מרגיש כמו כתב חדשות, הם שאפילו קם בחצות הלילה, זה לפי המקובלים רבותיי, קמת בחצות לילה, אסור לטעום לפני שמתפלל. שמעתם? לפי המקובלים גם זה אסור. וכתב הפרי מגדים, זה דווקא עם ישן, ואפשר ששתייה כן מותר. ומדינה כותב המשנה ברורה, אפילו ישן מותר לאכול ולשתות. למה? כי עדיין לא הגיע לוט. אז זה אחר. אז יש פה מחלוקת קבלה מול... הלכה. הלכה, פשט שולחן ערוך. ומכל מקום נכון להתחיל להיזהר בזה אם אינו מורחך. אומר לנו המשנה ברורה, נכון להיזהר לחשוש לדברי קבלה. ועיין ברצית את שקל, כתב בתשובת שם יעקב, כתב בשם סידור האריזל שערכו. רבי חיים ויטל, מערכו, עצמו. חבר'ה, שימו לב, ופה התחולה שדיבר עליה ידידנו איתי, כשהיה חלש ליבו, מה זה חלש ליבו? הרגיש לו טוב. אכל או שתה איזה דבר לחזק גופו, ולא עשה כי אם למלות תאוותו. זאת אומרת, יש אנשים, אני קלטתי את זה גם לפעמים פה בישיבה ככה בתפילה של שבת, אתה רואה, בן אדם לא רגוע. לא רגוע, אני בא אליו, מה קורה? מה עשה והכל? והרב, מת, מרב, מת. אמרתי לו, איך אתה חושב איזה משהו ככה? מה, ככה? אני אומר לו, עדיף עם קידוש. גם בלי קידוש מותר. מי שעושה את זה, מי שעושה את זה כדי לכוון בתפילה להיות מרוכז, דהיינו, אתה אוכל כדי להשתיק את הרעבון או את הצמא, מותר. אבל תהיה אמיתי עם עצמך שאתה לא עושה את זה לתענוג. לתאוותו, לפעמים הגבול הוא גבול. דק, במיוחד בגיל שלכם. כן, הגבול הוא גבול. דק. כולם יכולים להתאבק עליו. אה? כן. שאלה אם זה... אני אומר, השאלה אם זה... אין מישהו שעכשיו על האותיות ויראה אוכל, מה? אני אומר לך, תתפלא, אבל גם זה ראיתי. אני אומר לך, גם זה ראיתי פה בישיבה. לא יודע, בשבתות חורף? אביבי, הבן אדם אכל מוקדם, קם זה בשמונה, אתה רואה, הבן אדם לא רגוע. לא רגוע. וזהו, אתה רואה איזה... אתה רואה אותו תופס כבר את הבטן, וזה והכל. מה, לא, לא תאכל איזה משהו. מה? מותר? אני רואה אותך ואני מבין למה זה. הבן אדם לא רגוע. הוא רק... אתה רואה, הוא קורא אותיות ומה הוא חושב על הרוג עליך. כאילו, מה זה? זה במחשבה שלו. כאילו, בסדר? אז אני אומר, זה דבר שוודאי שעדיף שלו, כולי. אבל אם בן אדם זה יכול... חייב, צריך, מותר מה לעשות, לאכול את זה חתיכה כדי להשקיט רעבונו, וככה הוא יכול להמשיך בתפילה. בסדר חבר'ה, עד לכאן? מובן? מה זה? בערב זה שונה, כי בערב זה כניסת שבת, מהשקיעה אסור לאכול ולשתות. בסדר, מהשקיעה, ככה פוסק המשנה ברורה. מה זה? זה בעיה, כי שם זה הכניסת שבת, ורצו שתקבל את הכניסת שבת בקידוש, ולא במשהו אחר. לכן עד שקיעה זה אפשרי. חבר'ה, פה שקיעה בדרך כלל בשבת זה בסביבות הלך דודי. בסביבות הלך דודי. מה זה? סעודה שלישית, אחרי סעודה שלישית גם כן, לא אוכלים את זה, מותר מים. בסדר? כן. שוקו לא. שוקו זה כבר שונה, כי שוקו בדרך כלל זה תענוג. בדרך כלל, קפה, תה, זה בשביל להתעורר, כפית סוכר, ראיתי שהפסקי תשובות מפורש כותב שזה מותר. אתה לפני תפילה ככה, אנשים נוהגים לקחת בשביל להתעורר. מה זה? אני אומר, השאלה היא עוד פעם, זה בשביל תענוג או בשביל לפתוח את העיניים? זה השאלה. זה מה יש לך מותר, אין דין עכשיו. אני אומר, איך אחרי אתה? איך אחרי אתה? האם זה בשביל תענוג או בשביל להתעורר? בשביל להתעורר מותר. בשביל תענוג, אז זה אסור. בסדר? חבר'ה, עכשיו, ידידי היקרים, הלכה מאוד מאוד חשובה. איך אדם צריך להיות מוכן לתפילה ולברכת המזון? זה דבר קריטי. חבר'ה, אני רואה אנשים... ברחבי ישראל, אשריכם ישראל, אני היום נסעתי לירושלים, תראו מה זה. אמרתי לקדוש ברוך הוא, נסע לירושלים, אין לי זמן למנחה, כי יצאתי בדיוק באחד, ולא היה לי זמן להתפלל מנחה, אבל עכשיו שיעור וזה, לא ידעתי מה יהיה לי,
אני צריך בשש וחצי עוד פעם לצאת. בקיצור, אין לי זמן להתפלל מנחה הטכנית במניין. תראו מה זה, אני הולך ככה בדרך, פתאום שמה, בעליית התחנה המרכזית, אני רואה 10 אנשים מתפללים ברחוב. יאללה, אמרתי, הסתבך, הבורך הבאת לי את זה. עכשיו אני הגעתי, אבל אני החצתי, אני רואה את המתפללים. אז שאלתי שם מישהו, היה כבר קדושה? בוא, תשאר, יענו, עוד לא היה קדושה. הסתבך, הבורך עשיתי עם החזן, לפי הגרשה הזו, רובך לעשות עם החזן, עכשיו תפילה בציבור. בקיצור, ככה, עשיתי את הכל, אבל אני הגעתי. התפעלתי בציבור, אגב הייתי ה-11 שם, כאילו היה שם ה-10, נרגעתי. וואלה, זה היה בשעה 2:37, ואז הבנתי שכנראה מנהל שלהם, זה ב-2:30. כן, זה ככה עשיתי אחד ועוד אחד, כן? עושים אותי מסתמנים, שם עליית בחלה המרכזית, 2:30, חבר'ה, תדעו, יש שם המניין. על כל פנים, אנשים מתקבצים, אתה רואה אנשים בגינות, בבריכה, ופתאום מתפללים תפילות! ורבותיי, אתה רואה אחד עם טריקו, אחד עם כובע טמבל, אחד ראש של טמבל. ככה, אתה רואה אנשים, כל אחד עם הדברים שלו. מותר או אסור? האם צריך להתפלל 18 חבר'ה לבוש? או אפשר להתפלל? לבוש, איך שאני נמצא, איך שאני הולך. חבר'ה, שימו לב, פוסק השולחן ערוך, במקור 10, שימו לב, מקור 10, יש לכולם? בפנים, יש בעיניים מקור 10? לא יעמוד באפונדתו, טס קבלס, ולא בראש מגולה ולא ברגליים מרגולים, עם דרך אנשי המקום שלא יעמדו לפני הגדולים, אלא בבתי רגליים. אומר לך השולחן ערוך, אתה צריך לעמוד כמו שאתה עומד לפני בן אדם חשוב. מה זה אפונדתו? מסביר לנו המשנה ברורה שעוד שנייה היורצת שלו. ואפונדתו הוא אזור חלול שמשימים בו באות, מה שנקרא בעברית פאוץ'. כן? הוא שם ואינו דרך כבוד לעמור כן לפני השם יתברך. ולצערי הרב אני רואה פה, הייתי בן אדם, מתפלל פה בישיבה מזה, התלבטתי להעיר לו, אני רואה אותו עם תיק על הגב ומתפלל מנחה. זה בדיוק מה ששולחן ערוך אומר שאסור לעשות. למה? כי אתה עומד עכשיו לפני השם יתברך, מה זה בלכתך בדרך? אתה צריך מה לעשות? להוריד. עד כדי כך שגם בצבא הציוני, אם זה לא מסוכן, צריך להוריד את הרובה, את האקדח, אלא איזה אקדח? את ה-M16, להוריד. אלא אם כן אתה נמצא במקום שגם זה הייתי, יש דברים שלא מספרים עליהם, אבל מקום שאתה מפחד שמה? שיבואו ויגנבו משהו כזה וכולי, שם עדיף שזה יהיה עליך. אבל אם אתה לא מפחד, אני זוכר, מאות פעמים, אני פשוט הורדתי ושמתי את זה על ידי ככה, את הנשק. ואתה מתפלל? אה? שאלה אם אנחנו מחשיבים את זה כתכשיט, זו שאלה גדולה. אבל ודאי שאם אתה יכול כל מה שלא רגיל להיות עליך, להוריד מעליך, זה הפשט בשולחן ערוך. אני אומר, בניינים צבאיים זה כבר משהו אחר, כן? אבל הפשט זה להוריד. הגעת לבית כנסת, אל תתפלל. עם הנשק. שים את הנשק על ידך. עכשיו, בן אדם רברד לא יכול כל פעם מה לעשות, להתלבש כמו שהוא עכשיו הולך לפגוש את מלך. אי אפשר. אבל מה שכן חייבים לעשות חבר'ה, וזה תקשיבו טוב, חייבים להתלבש לפחות כמו שאתה הולך ברחוב. כמו שאתה רגיל ללכת ברחוב. ככה צריך להתפלל. הכוונה עם חולצה ומכנס. קצר גם. מכובד. כשאתה רגיל ללכת, איך שאתה רגיל ללכת? אומר השולחן ערוך, אין דרך רדשי המקום. בסדר? לא אמרתי דווקא ארוך. אמרתי צריך מכובד. אם בן אדם מגיע ללכת עם מופיעת שתפעיה. והאחרונים כותבים שגם אם אתה נמצא בעיצומה של עבודה, ואתה צריך מה לעשות, ואתה עכשיו התלכלכת גריז, עניינים, לא יודע מה, הכל אחד בעבודה שלו, לך לשירותים שנייה, תחליף, חבר'ה, זה לוקח בין 3-4 דקות, אתה מחליף את הבנים, וככה אתה עומד בתפילה. צריך להתפלל, ואני אגיד יותר מזה, חבר'ה, גם אם חס וחלילה בן אדם חולה, אז אנשים אוהבים להתפלל עם פיג'מה. וראיתי מפורש שזה אסור. מפורש שזה אסור, נכון, אנשים רגילים? כן, אנשים בדרך כלל מה? רגילים, כן, תראו במשנה ברורה, הוא כותב. וכן אין נכון להתפלל בקפטן בגד, נכון? או בשלפרק. אבל אותה שלפרק, שלפרק, הכוונה היא פיג'מה.
כי אתה צריך עכשיו, כמו שאתה הולך בחור, אלא אם כן... אין נכון, זה לא שזה... נכון, זה לא נכון, אני מסכים עם הדיוק שאתה אומר, אבל אני אומר, השאלה היא אם אנחנו מבינים לאן אנחנו צריכים לישון. מה אנחנו צריכים לעשות? אם אתה רגיל לישון עם פיג'אמה שאתה רגיל ללכת איתה ברחוב, מותר, אין בעיה. אבל אתם מכירים, יש פיג'אמה שזה... פיג'אמה, קנית אותה כפיג'אמה, אתה לא תוציא את בדל לבך עם הפיג'אמה הזאת מדלת הבית. כן? אתה לא תוציא את זה. אז מה צריך לעשות, רבותיי? פיג'אמה קוראים את זה מותר? להחליף. בסדר? צריך, מה לעשות? צריך, כי אתה עכשיו עומד לפני מלך. אני יודע, לפעמים זה לא נוח לו זה. חבר'ה, כדאי לעשות את המאמץ, התפילה נראית אחרת. מאמץ נראה אחרת. מה זה? זה כתוב על אחד האמוראים בגמרא, אבל זה לא חובה הלכתית. אני לא זוכר, נדמה לי זה רבי יהודה, כתוב שהוא לפני כל תפילה, זה גמרא בברכות פרק 50. הוא היה מה? לוקח מילי דה בכבדות, מה? בגדים מכובדים, אבל זה לא נפסק להלכה. מה שנפסק להלכה זה כמו שאתה הולך ברחוב. אתה הולך לבדים, אתה הולך ברחוב. לא צריך עכשיו להתלבש, לא יודע מה. אבל מכובד, כן. זה לפני 18, לפני תפילה. כן, הנה עכשיו אתה מברך או משהו כזה, לא חובה, עוד שנייה נראה את זה. בסדר? שאלה טובה, לגבי נכנס קצר, קודם כל זה תלוי... איפה בדיוק? זה תלוי בעיקר בנושא של מנהג המקום, ככה אפשר לדייק ממקור 10. תסתכל שם, דרך אנשי המקום. לכן, אם אתה נמצא בקיבוץ, ובקיבוץ הרבה נוהגים להתפלל עם נכנס קצר, אין בעיה. אבל אם אתה הולך להתפלל עכשיו במאה שערים, זה אסור. אסור לך להתפלל במאה שערים, לא בגלל שאיפו אותך. לא, אסור להתפלל במאה שערים עם נכנס קצר, למה? כי זה לא מכבד את מנהג המקום. בסדר? לא, לא. מכבד את מנהג המקום, יש גבול, יש דרך שבני אדם רגילים ללכת. אם אתה נכנס לבית כנסת, יש מכירים את הבתי כנסת המרוקאים, אתם נותנים לחזן שם את השבות. אצלנו גם, תראים? זה כבר דינים של חזן. זה כבר דינים של חזן. אני אומר, חבר'ה, הלכתית, חשוב לי להתעכב על זה, חבר'ה, הלכתית יבש, אין בעיה להתפלל עם נכנס קצר, נקודה. אבל אתה צריך להתפלל, לכבד, לפי ההלכה צריך להתפלל לפי מנהג המקום. אז אם אתה נמצא במקום שלא שמים נכנס קצר, לא. ואם אתה נמצא במקום שכן שמים נכנס קצר, אז מותר. מאוד פשוט. בסדר? נקלט את הסיטואציה, אתה במאה שערים, נכנס קצר, לא תפלל במניין, אין עוד אפשרות לתפלל. שים שכפ"ץ. כן, מה אתה יודע? כן, אבל אתה שתתפלל, אחרי בדיעבד. כן, מה לעשות? חביבי, יש היום כוכבית 30-30. מלא בטל. כן. כן, אה? נכון, הוא כותב, נכון, הוא כותב, אם דרך אנשי המקום שלא יעמדו לפני, המבט הזה שלנו זה לפני גדולים, אבל אומרים האחרונים, שהיום זה לא, זה בלתי אפשרי. כי זה כאילו מה שנקרא גזרה שאין הציבור יכול לעמוד בה. אי אפשר שכל הזמן אנחנו כמו שאנחנו עומדים לפני מלך. זה השאיפה. ודאי. אבל ההלכה היא כמו שאמרנו, איך שאתה מתנהג ברחוב, כן? נגיד אם בן אדם עכשיו, כן, אנשים, אני ראיתי אנשים, כן, נמצאים בים, הוא שם על עצמו ככה מגבת והתפלל 18. זה לא נכון. לא. אתה צריך מה לעשות, צריך לשים חולצה. מה זה להתפלל 18? אי אפשר להתפלל עם מגבת, שחצי בטן בחוץ. כן? לא, זה לא דרך אנשי המקום, זה כבר לא מכובד. זה דרך הנורמלית שיוצאים ברחוב. בסדר? בסדר? זה דבר חשוב. עכשיו, ידידי היקרים, לפני שאנחנו מסיימים, חבר'ה, המשנה ברורה. חבר'ה, אני רוצה לציין פה, כל מה שאני מדבר, זה על תפילת 18, אבל יתר הברכות, נגיד רוצים לאכול קרטיב בחוף ים ואשקו אותך בגזלן, כן, והגיע שם עסק אותך, כן, אז הנה הונאה, ככה, לקח אותך, הוא עולה שקל, הוא מוכר לך בשבע שקל, כן, שבעה שקלים ככה מוכר לך במקרה הטוב, אתה רוצה, אז שם הרבותיי מותר, מה צריך בשביל שאר ברכות? שני דברים, כמובן, חוץ מ... בגד תחתון, צריך מה? כיפה
ולשים לך איזה משהו בגד עליון, ככה הוא כותב המשנה ברורה. כי זה לא ראוי לברך חילים בלי בגד עליון. זה לא ראוי. מה זה? בלי חולצה זה לא ראוי. תראה את הלשון של המשנה ברורה. המשנה ברורה אומר את זה. תראה, הוא אומר את זה. איפה אני זוכר שראיתי את זה? אתה יודע? תראה בשולחן ערוך. מקור 12. היתרתי לתוך הגורה על מותניו לחסותו ממותניו ולמטה. אף על פי שמותניו ולמעלה הוא ערום, מותר לקרוא קריאת שמע. אתה רואה? בפשט שולחן ערוך מותר. אומר את זה המשנה ברורה, אף על פי שמותר, במקום הדחק. ואם לא אחי, אין אחות להתחיל לעשות כן אפילו באיזה ברכה. מה זה? לא, זה מכסה לך משהו מחלק העליון. זה הרעיון. שיהיה משהו מכוסה, שלא יהיה. חבר'ה, כמו שאתם נכנסים לים, לא מברכים אף ברכה. בסדר? אלא מה צריך? כיפה ו... נשים איזה משהו עליון, ככה. אפילו אם מתעטף. למה אני אומר אפילו מתעטף? כי פשט שולחן ערוך זה מותר. משנה ברורה בעיה שזה רק פשט הדחק. לכן, חבר'ה, שמתם לב? להתעטף במשהו ו... מה עוד? כיפה על הראש. אין לך כיפה, יד של חבר. חבר'ה, שימו לב, יד של חבר, לא יד שלך. נראה אנשים שמים יד שלהם ועושים, זה לא תופס. צריך יד של מישהו, שכינה, בדיוק, זה חלק מהגוף, אז זה בטל, אז כאילו לא שמת כלום. בסדר? יפה מאוד. חבר'ה, אתה רוצה שהכל, אתה רוצה מזונות, משהו לפלא גוף עליון וכיפה. כמובן, פלא גוף תחתון. חבר'ה, מה קורה עם ברכת המזון? חברים, לפני שאנחנו מסיימים. חבר'ה. מה קורה עם ברכת המזון? אביב, ברכת המזון. חיפשתי בשולחן ערוך, לא ראיתי חיוב כמו תפילה. אמרנו תפילה צריך מה? דאורייתא. אבל ברכת המזון זה גם דאורייתא, וגם כתוב על ברכת המזון שהיא צריכה לאמר באימה ובעירה. שימו לב ללשון שולחן ערוך במקור 15. צריך לשב בשעה שמברך, אופה, יש אנשים שברכים ברכת המזון בלכתך בדרך, נגד שולחן ערוך. צריך לשב בשעה שמברך, בין אם היה הולך בביתו כשאכל, או עומד מסב שמברך, צריך לשב, כדי שאוכל לכוון יותר, מצוין. וגם לא יהיה מסב, כן, לא ככה להתפנן, או חס וחלילה, תוך כדי ברכת המזון, להסתכל במסך המבטים, גם לא טוב. אלא, איך צריך לעשות? ישב באימה. שמתם לב חבר'ה? ברכת המזון צריכה מה? אימה. אימה צריך כבוד. לכן כתבו הפוסקים בראשם האור לציון. הרב ציון אבא שאול במקור 16 חבר'ה שאלו אותו איך צריך, אני קורא בקטע המודגש. וכל שכן שאין ראוי לברך ברכת המזון בבגדי לילה, פיג'מה בעברית. אומר לנו האור לציון שגם בברכת המזון, רק מה ההבדל? בתפילה, רבותיי, נכון, לפני זה שמים את זה, חבר'ה, מה ההבדל? תפילה זה חובה שולחן ערוך. ברכת המזון זה ראוי שם. הבנתם את ההבדל? אז יש לנו שלוש דרגות. איך מתפללים תפילה? כמו שאתה הולך ברחוב. איך מברכים על שהכל? מה צריך לעשות, חבר'ה? כיסוי פלא גוף עליון, אפילו מגבת או משהו, ו... כיפה. איך מתפללים ברכת המזון? מברכים ברכת המזון? באמצע. ראוי כמו תפילה? לא עשית, זה לא חיוב. אבל ראוי, למה? כי זה דאורייתא וזה צריך לאמר באימה ובעירה. לקחת, לשים מגבת ולברך ברכת המזון על הסנדוויץ' אחרי החוף ים, זה לא כל כך באימה ובעירה. כן? זה לא? ראוי. לא אמרתי אסור, אמרתי לא ראוי, ככה לשאול ש... או לציון. מה זה? בלי חולצה להתפלל לברך את זה. מעיקר הדין זה מותר, אבל זה לא ראוי. מה, אתה יודע ש... כי זה לא בהמה ובעירה, לא בהמה ובעירה. לא, אבל למה מותר בגלל שזה הדרך שהולכים? כן. לא, זה לא בהמה ובעירה. אתה צריך להוריד, אפילו פיג'מה הוא אומר שזה לא ראוי. תפילה חובה, תפילה חובה חולצה. לא, זה לא רע. בסדר? אתה לא יכול להתפלל עם גופייה ככה, להתפלל 18. אם שאתה מזון מותר. בכלל, אתה מזון מותר מקרדים לרוב. סבבה? רבה, נקנח בדין אחרון לגבי תפילה בשטח פתוח. זה גם קורה בצבא הציוני הרבה, שמתפללים בשטח פתוח, ו...
האם מותר להתפלל בשטח פתוח או צריך להיכנס למבנה? שימו לב, פוסק השולחן ערוך, חבר'ה, שימו לב, לא יתפלל במקום פרוץ. אין הכוונה שיש שם אנשים לא צנועות, אלא הכוונה היא מקום שלא מוקף מחיצות כמו בשדה. מפני שכשהוא במקום צניעות, חלה עליו אימת מלך וליבו נשבע. חבר'ה, מאוד מצוי שמה? שבחוץ אתה ככה, יאללה, אני כוחי ועוצי בדי. כשאתה נכנס לאיזה מבנה, בטח מבנה עם חלונות, לפעמים זה קצת מה? משבר אותך קצת. לכן, משבר אותך קצת. קורונה זה מותר, אין בעיה, לא אמרתי. לכן, רבותיי, חבר'ה, שימו לב, איך נקרא מי שמתפלל בחוץ שיכול להתפלל בפנים? אומר המשתברה, לא התפלל, אבל כמרה, היית דחצוף הוא. לא, אבל נקרא חצוף! איזה חצוף הוא מתפלל בחוץ. ככה, כן, זה כמרה מפורשת לברכות. למה? חצוף. חבר'ה, לא כדאי להיקרות חצוף. לכן כדאי להיכנס. כמובן, הפוסקים אומרים זה במקום שיש אפשרות להיכנס. בצבא זה קורה הרבה. נגיד, אתה נמצא במטווחים, אז יש לך מקום ללכת מוגן, ויש לך מקום בחוץ. אז אתם לתור בין אישים, מה תעשו? תגררו את כולם למקום ה... רוצה, ואז יגידו לכם, לא, אין לנו כוח ללכת 100 מטר. אז אתם תגידו להם, אתם רוצים להיכרות חצופים? אתם לא רוצים להיכרות חצופים, לכן מה? תעשה את ההוצאה. לכן חבר'ה, אני אומר, ההלכה הזאת חשוב להקפיד שמתאפשר. אם יש אפשרות ככה, מקום קצת ככה, צדדי וזה, אם מתאפשר, או אם אין חשש קורונה וכו', אז כדאי להקפיד על ההלכה הזאת. מה זה? אם יש, אז מחוץ. אם יש, הוא לא הולך, זה נקרא חצוף. בסדר? חזק וברוך, חברים. בסדר? וואה, למדנו משהו, אה?